גם אתם מרגישים שיש לכם ירידה בזיכרון? גם אני לפעמים זה קורה. אני מיטל כדורי, נטורופטית 18 שנה. אני רואה מאות מטופלים. ירידה בזיכרון קורית לא רק עם הגיל. ירידה בזיכרון יכולה לקרות אחרי הריון, יכולה לקרות במחלות אונקולוגיות. במחקר שנערך באוניברסיטת קיימברידג' נחקרו פטריות ונמצא שהן משפרות את הבריאות הכללית ומשפרות היכולות הקוגניטיביות והזיכרון. יש כאן מיצוי של 6 פטריות שונות לשיפור הקוגניטיבי ולזיכרון. כל המרכיבים נבדקו מדעית. התוסף מכיל פוספוטידילסרין, מגנזיום טאורין. המגנזיום טאורין עוזר ביכולת של התקשורת בין התאים, ולכן משפר את היכולות הקוגניטיביות והזיכרון. הרסיום, פטריית רעמת האריה, נבדקה בניסוי קליני באוניברסיטת טיוואן. נמצאה כמשפיעה לטובה על ליקויים קוגניטיביים קלים. פטריית ריישי, שמכונה גם פטריית הנצח, ידועה בזכות תכונותיה לחיזוק מערכת החיסון.